שלום וברוכים הבאים, קוראים לי הנרי, ובמדריך הזה אנחנו נראה איך להשתמש בכלי המופלא גוגל AI Studio. לפני שנתחיל, אני נורא אשמח אם תרשמו לערוץ, זה יעזור לי להמשיך ליצור תוכן איכותי בחינם. בואו נתחיל. מה זה בעצם AI Studio? מדובר בסביבת עבודה, זאת אומרת זה לא כמו ChatGPT או Gemini שרק יש לנו איזשהו צ'טבוט ואנחנו כותבים לו דברים. פה בעצם יש לנו גישה למגוון מאוד יפה של מודלים עם אפשרות לשליטה בהגדרות יותר מתקדמות שלהם, כולל חיבור ממש חזק לגוגל דרייב, היות וגם זה כלי של גוגל. בין שאר הדברים שאפשר לעשות ב-AI Studio זה לפתח אפליקציות ממש בקלות, ליצור קריינות מעולה, ליצור וידאו והכל פשוט בחינם. אני מצרף לכם קישור פה בתיאור הסרטון, דרכו תוכלו להגיע ל-AI Studio, אבל בגדול הכתובת נורא פשוטה. כאן נצטרך לעשות sign in, אני אלחץ כאן, ועכשיו נצטרך להתחבר עם חשבון הגוגל שלנו, היות וזה כלי של גוגל, אנחנו חייבים להתחבר עם גוגל. אחרי שנזין את כתובת המייל והסיסמה שלנו, נגיע אל המסך הזה, אנחנו צריכים לאשר פה את תנאי השימוש שלהם, והאם אנחנו רוצים לקבל מיילים. אני האמת לא מעוניין לקבל מיילים ולכן אני אעשה I accept. והגענו למסך הבית של ה-AI Studio. אז בוא רגע אחד נבין מה קורה פה. יש לי בעצם פה בצד את הסרגל הזה שבו אני יכול לעבור בין הכלים העיקריים פה בסטודיו. הדבר הראשון שיש לנו פה זה הצ'אט, שזה המסך שאנחנו רואים פה, אני מיד אכנס לזה. הדבר הבא זה הסטרים, בעצם איזושהי שיחת לייב, אני אדבר גם על זה. Generate Media, יצירה של מדיה מסוגים שונים, Build, לבנות כל מיני אפליקציות. והיסטורי בעצם ההיסטוריה שלנו. הדבר הראשון שכדאי לנו לעשות זה ללכת או להיסטוריה או ל-Enable Saving, זה אותו הדבר, אני אלך פה להיסטוריה ובעצם לאפשר ל-AI Studio גישה לדרייב שלי, אוקיי? היות וזה כלי שהוא קצת יותר כזה למפתחים ויותר מקום לניסויים, בעצם אנחנו יכולים לעבוד ישירות על הדרייב שלנו, שיש לזה גם הרבה יתרונות. אז אני פשוט אלחץ כאן על ה-Drive Access, ואחרי שאישרתי את השימוש בעצם של ה-AI Studio בדרייב שלי, אני יכול להתחיל לעבוד איך שאני רוצה, והדברים יישמרו לי בעצם פה תחת ההיסטוריה. אז בוא נחזור פה לצ'אט, ובוא נבין רגע אחד מה קורה פה. אז בגדול מדובר פה באיזשהו ממשק של צ'טבוט, דומה לג'מיני או ChatGPT, אבל הפורטה פה זה שיש לנו גישה ליישומים מאוד מאוד מתקדמים של גוגל, שעדיין לא נמצאים בג'מיני המקורי נקרא לזה, וגם יש לנו פה אפשרויות לשליטה יותר מתקדמת במודל שלנו. בוא נראה מה זה אומר. אז פה בצד יש לי בעצם את אפשרויות ההרצה של המודל. הדבר הראשון שאני יכול כאן לבחור זה את המודל שבו אני אשתמש בצ'אט. אז כאן בעצם יש לי את המודלים, אתם יכולים לראות שיש פה באמת מגוון מאוד מאוד יפה. הכי חדש כרגע זה הג'מיני 2.5, ויש לי פה גרסאות פרו, מדגמים שונים, פלאש שזה גרסה יותר קטנה ויותר מהירה, והם ממש מפרטים לנו פה גם על כל אחד מהמודלים, מה הוא עושה, מה הוא יכול לעשות, במה הוא טוב, ואם אתם מתכוונים לפתח על אותו המודל, גם רשום לנו פה בעצם את התמחור שלו. אבל אנחנו פה רק בהתנסות בתוך הסטודיו ולא בפיתוח, ואני פשוט אבחר את פרו פריוויו 2.5 שזה מודל ממש מתקדם, ובג'מיני הרגיל אנחנו מקבלים גישה לפחות במינוי החינמי למודלים חלשים יותר. הדבר הבא שאני יכול לבחור פה זה הטמפרטורה. בגדול טמפרטורה בעולמות הבינה המלאכותית מתייחס לכמה המודל בעצם יצירתי מול כמה המודל נקרא לזה יבשושי. זאת אומרת טמפרטורה הכי נמוכה פה אומרת שהמודל יהיה מאוד מדויק אבל לא מאוד יצירתי. אם אני אקח את הטמפרטורה פה למקסימום אז זה אומר שהמודל יהיה יותר יצירתי אבל גם עלול לעשות הרבה יותר טעויות. תלוי במקרי שימוש שלכם, אוקיי? אם אתם רוצים לעשות איזושהי עבודה יצירתית, ציור מוחות, לכתוב סיפור, אפשר לקחת את זה למקום גבוה פה, קרוב יותר לשתיים. אם אתם רוצים משהו יותר מדויק, אז מקום יותר נמוך, ואפשר גם להשאיר את זה באמצע. אוקיי, הדבר הבא שאפשר פה לקבוע זה ה-thinking. בעצם, האם המודל יחשוב לעומק? בטח מכירים את זה מ-ChatGPT, או אולי מגרוק, שיש שם כזה סמל של מנורה, או שאפשר לבחור, נניח ב-ChatGPT, מודלי O, אלו מודלים שחושבים לעומק. מודלים שכוללים היסק, בגדול לא צריך להסתבך פה עם כל הדברים שאמרתי, זה אומר שהמודל יחשוב יותר לעומק, סוג של יקיים עם עצמו איזשהו דו-שיח על השאלה שלנו, לפני שהוא עונה, מה שייתן לנו תשובות יותר מנומקות, אבל הרבה יותר איטיות. עכשיו, ספציפית במודל שאני משתמש, כרגע אי אפשר לבחור האם החשיבה תהיה מופעלת או קבויה, מה שאני כן יכול לקבוע, שזה ממש מגניב פה בסטודיו, זה את ה-thinking budget, זאת אומרת, תקציב במרכאות של כמה המודל יכול לחשוב. זאת אומרת, אם אני לא רוצה שהמודל יבזבז לי די הרבה זמן בחשיבה, אני יכול פה להקטין את זה, ואם אני רוצה שהוא יחשוב הרבה זמן, ובתמורה כמובן התשובות יהיו איטיות יותר, אני יכול להגדיל את זה. אני כרגע אסגור, זה לא נראה לי נחוץ, ויש לנו פה את הטול.
tools, בעצם כל מיני כלים שאנחנו יכולים לאפשר למודל. אז יש לנו פה בעצם את ה-structured output. אם אנחנו רוצים שהמודל תמיד יענה לנו בצורה מאוד מאוד מובנית. אני כרגע לא נכנס, יש פה הרבה עומק, אבל בואו נמשיך הלאה. Code execution, בעצם, האם לאפשר למודל להשתמש בעצמו כדי לתת לנו מענה ולפתור בעיות, גם בקוד. למשל, יש שפת תכנות שנקראת Python, שיכולה לעזור לפתור משוואות מתמטיות. אז האם המודל רק יענה לנו בשפה, או שהוא יוכל גם להשתמש ביכולות קוד כדי לתת לנו מענה. עכשיו, תשימו לב שאם אני משתמש בחלק מהכלים, זה לא מאפשר לי להשתמש בכלים אחרים. אתם רואים, ברגע שהפעלתי את ה-Code execution, הוא לא מאפשר לי למשל את הקריאה של הפונקציות. גם פה קריאה של פונקציות בעצם מאפשר למודל להשתמש בכל מיני פונקציות חיצוניות של קוד כדי לתת לכם מענה. מה שיכול להיות מאוד מאוד מעניין, גם אם אתם לא מתעסקים בקוד ובפיתוח ולא כך יודעים מה הדברים האלה אומרים. בעצם, האם המודל יכול לעשות חיפוש בגוגל, שזה מאוד מאוד שימושי, והאם המודל, כשאני מצרף לו קישורים, יוכל בעצם להיכנס לתוכן הקישור שאני שולח כדי לתת לי מענה ולהבין בעצם מה קורה בתוך אותו קישור. לצורך ההדגמה שאני הולך לעשות, אני אשאיר את ה-URL context, זאת אומרת גישה לקישורים שלי פתוח. יש לי פה בתחתית גם את ההגדרות המתקדמות, שבעיקר מה שיכול להיות מעניין עבורנו זה ה-output length, כמה ארוכה יכולה להיות תשובת המודל, אוקיי? אז היחידת מידה פה היא טוקנים, אוקיי? אני מסביר ממש בקצרה. טוקנים, כמו שבעולמות הדיגיטל אנחנו מודדים נניח נפח של תמונה במגה-בייטים, אוקיי? ומרחקים אנחנו מודדים במטרים. אז יחידות מידע של בינה מלאכותית, למשל על כמה טקסט המודל עובד לצורך ההפשטה, כי איך שהמודל עובד על זה זה לא בדיוק טקסט, אבל לצורך ההפשטה, יחידת המידע של מידע בבינה מלאכותית נקראת טוקנים. אז אנחנו יכולים פה בעצם לקבוע את מספר הטוקנים שהמודל יוכל לתת לנו מענה. ככה שאם אני רוצה תשובות קצרות יותר, אני יכול להקטין פה את המספר, ואם אני רוצה תשובות ארוכות יותר, אני יכול להגדיל פה את המספר. אפשר גם לא לגעת בזה בכלל. עוד משהו נחמד שיש לנו פה ב-AI Studio, זה בעצם ה-Prompt Gallery. אני יכול ללחוץ כאן, ויש לי פה בעצם המון פרומפטים מובנים גם. למשל, תפתור בעיה עם Python, לבדוק האם ה-AI יודע איזה מספר גדול יותר, אוקיי? זאת אומרת, יש פה איזשהו דרך לבדוק את המודלים עם כל מיני פרומפטים מובנים, ואנחנו יכולים לסגור ולפתוח את ההגדרות המתקדמות בכפתור הזה. אוקיי, עכשיו בואו נעבור רגע אחד למודל עצמו כאן. אז בגדול יש לנו פה איזשהו ממשק צ'אט, סוג במרכאות רגיל עם בינה מלאכותית, רק שמדובר פה במודל ממש מתקדם. מה שנהדר פה בממשק הצ'אט שלנו עם AI Studio זה שיש לנו גישה באמת למודלים ממש מתקדמים לגמרי בחינם. מה שאני יכול לעשות פה זה לעשות פלוס ולצרף למודל דברים כמו תיקיות, תמונות, וידאו, קבצים מסוגים שונים, כולל טבלאות ומגוון מאוד יפה של קבצים. כמובן שכל אחד פה מהתתי מודלים יש לו כל מיני ניואנסים, אוקיי? אז אם אתם רוצים, שנייה תדייקו, תבדקו את המודל שאיתו אתם עובדים, ולצורך שאותו אתם רוצים לעשות. יש באמת המון דברים שאפשר לעשות פה בסטודיו, כמו עם כל דבר של בינה מלאכותית, זאת אומרת לנתח נתונים, לבקש ניתוחים של תמונות, לכתוב, לקבל מענה לשאלות, לחשב דברים, להעלות לפה תיקיות. אבל מה שאני רוצה להראות פה, שהוא יחסית מיוחד ל-AI Studio, זה היכולת של המודל לנתח וידאו. זאת אומרת, אני יכול ממש לצרף פה איזשהו קובץ וידאו, ולבקש מהמודל למשל שינתח לי את כל האלמנטים הגרפיים, או את איכות העריכה של אותו וידאו, וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, בגלל שאני אפשרתי בעצם גישה לקישורים, מה שאני אעשה זה להדביק פה איזשהו קישור לסרטון יוטיוב שלי. אני פשוט אדביק פה את הקישור, ואתם יכולים לראות שאוטומטית בעצם המודל משך את המידע, והוא מבין על מה מדובר. במקרה הזה אני פשוט כתבתי, נתח את הסרטון המצורף לעומק, חוזקות מול חולשות, אלמנטים גרפיים, עריכת תוכן וכל מה שרלוונטי להצלחת סרטון יוטיוב. אני לא נכנס פה לניסוח פרומפטים, יש על זה מדריך נפרד, אני מצרף קישור. בגדול אנחנו רוצים לפרט כמה שיותר, ואני פשוט אלחץ כאן run. עברו כמה שניות וקיבלתי את התשובה מהמודל. אנחנו יכולים לראות כאן בעצם להרחיב כדי לראות את החשיבה של המודל, גם זה די דומה למה שיש לנו ב-ChatGPT, וכאן בעצם התשובה של המודל מתחילה. אנחנו יכולים לראות ממש שהוא ניתח את הסרטון לפי איך שביקשתי, הוא באמת נתן פה תשובה מאוד יפה. עכשיו, מה שאני יכול לעשות שמאוד נחמד פה בעצם בגוגל AI Studio זה ללחוץ פה Edit, ובעצם אני יכול כבר עכשיו
לערוך את התשובה של המודל ופשוט לשמור אותה, ועכשיו יש לי את התשובה הזו אחרי איזושהי עריכה. אני יכול ללחוץ כאן על הסמל של הניצוץ בעצם כדי להריץ מחדש את השאילתה שלי, סוג של retry, ופה בשלוש נקודות אני יכול למחוק את התשובה, להעתיק את התשובה ולהעתיק מרקדאון. אני רגע אסביר על המרקדאון. בגדול מרקדאון זה איזשהו פורמט, בטח אתם מכירים את זה שהרבה פעמים המודלים מצרפים כאלה כוכביות, סולמיות, כל מיני סימנים מוזרים, ובגדול מרקדאון זה איזשהו דרך לכתוב טקסט שכולל כל מיני הדגשות ופיסוקים שהם יותר מתקדמים. למשל דברים כמו גוגל דוקס או וורד יכולים לקרוא מרקדאון, ואותו הדבר כל מיני אתרי אינטרנט, אוקיי? אז בעצם אני יכול או להעתיק פה טקסט רגיל, או להעתיק את המרקדאון, כי המודל בדרך כלל נותן תשובה במרקדאון. מה שמאוד מאוד נוח, כי הרבה פעמים המודל נותן לנו את התשובה עם הסולמיות האלה, וצריך להגיד לו, לא, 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 תן לי את זה כטקסט רגיל בלי מרקדאון, אוקיי? או ההפך, אם אני רוצה את הטקסט מעוצב, כי אני מעביר אותו לוורד, אז אני צריך להגיד למודל, תן לי את זה במרקדאון. אז פה יש לנו את שתי האפשרויות. עוד אפשרות שיש לנו פה שהיא ממש ממש מגניבה, זה ה-branch from here. בעצם מדובר באפשרות שלי לקחת את השיחה הזו ולפצל אותה לכמה שיחות שונות. בוא רגע אחד נבין מה הכוונה. נניח ואני עכשיו ימשיך את השיחה הזו, ואוקיי, לצורך הדוגמה אני אגיד לו פשוט, סכם את זה ב5 מילים. ועכשיו המודל נתן לי את התשובה שלו. עכשיו, אם אני אחזור להודעה הקודמת, אוקיי, לניתוח הראשוני של הסרטון, אני אעשה כאן, ואני אעשה branch from here, אוקיי? עכשיו בעצם אני יכול לרדת פה ללמטה, ואני יכול לראות See Original Conversation לניתוח סרטון יוטיוב, אוקיי? אתם יכולים לראות שהשאלה הבאה שלי ששאלתי, סכם את זה ב5 מילים, נעלמה, אוקיי? בוא רגע אחד נבין יותר טוב מה קרה פה. עכשיו אני אגיד שאלה אחרת, סתם כדי שיהיה לנו יותר קל להבין מה קורה פה. הפרומפט שלי אומר, נניח שהייתי רוצה לעשות מדריך על גוגל סטודיו לפי הניתוח הזה, ונשלח את זה. והמודל החזיר לי פה את התשובה שלו. אז עכשיו בעצם יש לנו שיחה אחת שהתפצלה לכיוון של סכם את זה ב5 מילים, ועוד שיחה שהלכה לכיוון של מה קורה אם אני רוצה לעשות מדריך על הגוגל סטודיו. בוא רגע נלך להיסטוריה פה כדי להבין עוד יותר טוב. אז יש לנו פה בעצם את השיחה המקורית שלנו, אוקיי? ואני יכול ללחוץ כאן כדי לחזור אליה, שזה השיחה בעצם ששאלתי בסוף שלה על ה5 מילים. ואני יכול ללכת פה ל-branch of, שזה בעצם השיחה שבה פיצלתי והתחלתי לשאול על גוגל סטודיו. וככה אני בעצם בכל נקודה בשיחה שלי יכול לשלוח ענפים, branch, בעצם כדי להרחיב את השיחה לכל מיני כיוונים נוספים, ועדיין להמשיך לעבוד בצורה מאוד מאוד מסודרת. מה שאפשר גם לעשות פה בעצם זה לעשות 3 נקודות, ואו למחוק את הפרומפט הזה, אבל אם אני בעצם חוזר ל-branch of, אני יכול כאן למעלה בעצם בסמל העיפרון, לקרוא לשיחה הזו בשם, ובעצם להגדיר בשם ברור, למשל לצורך הדוגמה הזו, אני יכול להגיד סיכום ב5 מילים של הסרטון, אוקיי? כדי שאני אוכל בהיסטוריה לעבור בין הענפים השונים ממש בקלות. עוד דברים קטנים שאני רוצה פה להראות בממשק של הצ'אט, יש לנו פה למעלה את ה-System Instructions, בעצם אני יכול לתת איזשהו פרומפט קבוע עבור כל הפרומפטים שישלחו בתוך השיחה הזו. זה קצת דומה לפיצ'ר הפרויקטים או יצירה של בוט, אני מדבר על זה במדריך נפרד שאני מצרף גם אליו קישור פה. בגדול זה איזושהי הוראה קבועה לכל ההתכתבות הזו ולכל ההתכתבויות שיקרו פה בממשק הצ'אט. מה שעוד אני יכול לעשות פה בממשק הצ'אט זה ללחוץ כאן כדי בעצם לראות את התכנות בעצם של הדבר הזה מאחורי הקלעים. עכשיו, מה שמגניב פה ב-AI Studio זה שיש לנו פה מנעד מאוד רחב, גם אנשים רגילים שהם לא מפתחים יכולים להשתמש, ואנשים שהם מפתחים מקבלים פה באמת עומק מאוד מאוד משמעותי. בשורה התחתונה בעצם מדובר פה בממשק של גוגל, שבו אנשים יכולים לבדוק את המודלים שלהם. אז מה שמביא אותנו בעצם אל הדבר הבא, share prompt, בעצם כתוב פה share prompt, אבל תכלס זה לשתף את השיחה, אוקיי? כי כל מה שיש לנו פה זה במרכאות ממשק לבדיקה של פרומפטים. פה בעצם אני לוחץ כדי לשמר את ההתכתבות שלי, מה שכבר קרה אוטומטית, אז אני לא צריך לשמור את זה עכשיו. ומה שעוד אני יכול לעשות פה שהוא ממש ממש מגניב, זה ללחוץ פה על ה-compare code, ובעצם ברגע שאני לוחץ כאן, נפתח לי במקביל בעצם אותו השיחה בעצם עד עכשיו, ואני יכול פה למשל לשנות את המודל למשל
ג'ימיני פלאש, שהוא מודל יותר קטן ומהיר, ועכשיו להמשיך את ההתכתבות שלי, וככה אני יכול להשוות בקלות בין פרומפטים שונים ובין מודלים שונים, באמת ממשק מטורף לגמרי. הדבר האחרון שאני יכול לעשות פה זה בעצם clear chat, בעצם למחוק פה גם את השאלות שלי וגם את התשובות של המודל, פשוט לנקות את הכל. הדבר הבא שיש לנו פה בסטודיו שהוא ממש מטורף זה הסטרים פה בצד. אני נכנס לפה, אז בגדול מדובר פה בשיחת לייב עם המודל. יש לנו משהו דומה לזה גם בגרוק, בג'מיני וב-GPT, אבל פה היתרון המשמעותי זה קודם כל שזה במחשב ושאפשר לשתף את המסך. יש לגוגל סטודיו גם כן אפליקציה לפלאפון ושם אפשר גם לשתף את המצלמה. בואו רגע אחד נבין מה קורה פה. אז אנחנו יכולים פה פשוט להתכתב רגיל עם המודל. יש לי פה את הטוק. ברגע שאני אפעיל פה את הטוק בעצם תיפתח השיחה. עכשיו זה קצת יפריע לי למדריך אז אני לא אעשה את זה עכשיו, אבל אני פשוט לוחץ על טוק ואז אני יכול לבחור או לפתוח את המצלמה שלי או לפתוח את ה-share screen. עכשיו מבחינת המצלמה בסך הכל אוקיי, זה די דומה להעלות תמונה רק שזה בווידאו, אוקיי? להראות לו את הבית, לבקש כל מיני עצות בזמן בישול, עזרה מעשית, איך אפשר לסדר אחרת את הבית, תדריך אותי פה ברחוב, כל מיני דברים כאלה, אוקיי? אבל בעיניי היכולת פה שהיא ממש ממש מטורפת ואני משתמש בה המון, זה לפתוח פה את השיחה הקולית ואז בעצם לעשות רק share screen. וככה כל פעם שאני מסתבך עם איזושהי תוכנה במחשב או שאני רוצה לקבל עזרה בניתוח בלייב, למשל אם אני מסתכל על גרפים של מניות או אם אני לומד תוכנה חדשה, אני פשוט עושה טוק, מדבר עם המודל בלייב ותוך כדי זה מפעיל פה את השאר סקרין ואומר לו רגע תסביר לי מה לעשות, מה קורה פה על המסך. זה פשוט משנה חיים, זה חוסך לי כל כך הרבה זמן כי הוא פשוט רואה ומסביר לי תוך כדי את מה שקורה על המסך וזה ממש ממש שימושי. בחלק פה של הסטרים אנחנו גם יכולים לבחור את המודל שיענה לנו פה. רשום לנו פה בעצם שמה שהמודל יוציא לנו יהיה אודיו וטקסט, וכאן אנחנו יכולים לבחור את הקול בעצם של מי שיענה לנו, פה כל מיני אפשרויות של קולות, זה די דומה למה שיש לנו בהקשר הזה ב-ChatGPT. אפשר פה בעצם לבחור את הרזולוציה של התמונה. יש פה בתחתית עוד כל מיני הגדרות, אני אדבר פה על 2 מהם שהן מאוד מאוד מעניינות. יש לנו פה את ה-Effective Dialogue שבעצם יאפשר לג'מיני להתאים את הסגנון של התשובות וממש את השיחה כולה לשיחה שלנו. אם אתם רוצים לקבל משהו קצת יותר מותאם, זה עלול להיות קצת יותר קריפי, ויש לנו פה בעצם את האפשרות הזו שנותנת לג'מיני בעצם להתעלם מדברים שלדעתו רעשים וכל מיני דברים שלא קשורים לשיחה לדעתו, אז זה יכול להיות גם כן מאוד שימושי. יש לנו פה בעצם גם כן את ההגדרות של האורך של השיחה, מקסימום אורך שיחה איזה אורך שיחה אנחנו מכוונים. יש פה עוד כל מיני הגדרות שאני כרגע אדלג עליהן. אז באמת פה במדריך, היות ואני כבר עושה את המדריך עם המצלמה ומשתף מסך תוך כדי המדריך, זה יהיה מורכב להדגים איך הדבר הזה קורה, אבל אתם פשוט לוחצים פה על טוק, בוחרים share screen, בוחרים איזה מסך אתם רוצים לשתף, ומדברים עם המודל על מה שקורה על המסך. פשוט מטורף. הדבר הבא שיש לנו פה זה ה-Generate Media. עכשיו, מה שממש מטורף פה זה שאנחנו מקבלים פה גישה לכל מיני מודלים בכמות יפה מאוד, גם מודלים של וידאו, גם מודלים של תמונה. בוא רגע אחד נראה מה קורה פה. אז יש לנו פה בעצם את ה-Gemini Image Generation. עכשיו, זה פשוט מחולל תמונות, והוא מחולל תמונות לא רע בכלל. תשימו לב שיש גם מדריך נפרד, בעצם בממשק של הצ'אט אנחנו יכולים להעלות תמונות, וחלק מהמודלים יכולים לערוך לנו את התמונה, כמו שיש לנו עכשיו כבר ב-GPT ופלוקס, ויש על זה מדריך נפרד. עכשיו אני גם לא נכנס פה ליצירת תמונות, כי זה נראה לי די בייסיק בסך הכל בשלב הזה, פשוט לוחצים פה ויכולים ליצור פה תמונות. מה שיש לנו פה שממש מגניב, זה גישה למחולל וידאו של גוגל. עכשיו תשימו לב, שכרגע לפחות זה גישה למחולל וידאו VEO 2, לא המודל וידאו הכי חדש של גוגל מספר 3, שהוא באמת מטורף והוא יוצר גם קולות של דיבור וגם מוזיקה לסרטון, אבל זה עדיין לא רע בכלל. יש לכם פה גישה למחולל וידאו לגמרי בחינם, אז גם לזה אני כרגע לא נכנס. די בסיסי, אפשר לבחור פה בעצם את הפורמט של הוידאו עומד או שוכב, אורך הסרטון מקסימום של עד 8 שניות, אפשר להוסיף פה פרומפט שלילי, זאת אומרת מה אתם לא רוצים שיופיע פה בסרטון, ואפשר פה למעלה לבחור את המודל. כרגע מה שזמין לנו כמו שאמרתי זה רק ה-VEO 2. אפשר פה לבחור את מספר התוצרים שנקבל עבור כל ג'ינרות. פה אנחנו יכולים בעצם לצרף תמונה שממנה נתחיל ליצור את הוידאו שלנו, אז
באמת אפשר לראות פה שאנחנו יכולים בעצם, היות והדבר הזה מחובר לדרייב שלנו, להביא תמונות ישירות מהדרייב, להעלות מדיה, לצלם מהמצלמה ולהשתמש בסאמפל מדיה, פשוט לבחור פה מהרשימה שלהם. אני אצרף פה את הפלמינגו הזה ואני אגיד הפלמינגו פורס כנפיים ואף. עברו כמה שניות וקיבלתי את הוידאו שלי, אז אני יכול להפעיל אותו פה, אני יכול לשים אהבתי או לא אהבתי, זה יעזור למודל להשתפר, וכאן אני יכול בעצם להגדיל כדי לראות אותו במסך יותר גדול. בואו רגע נצפה בתוצאה שלנו. אז אפשר לראות שהוא קצת חתך פה את הראש של הפלמינגו, אבל בסך הכל הוא הבין לא רע את ההוראה שלי, הפלמינגו פורס כנפיים ואף. כמובן שיצירת וידאו זה דבר מורכב וצריך לנסות שוב ושוב פרומפטים ולדייק, ועד שמצליחים להגיע לתוצאה טובה. אנחנו יכולים פה להוריד את הסרטון שקיבלנו, ואפשר פה בעצם לייצא אותו ישירות אל הדרייב שלנו, וכמובן שאפשר להמשיך וליצור פה עוד. עכשיו, מה שממש מגניב פה, שהוא יותר מיוחד ממחולל וידאו, אגב, יש גם מדריך נפרד רק על יצירת וידאו, זה ה-Gemini Speech Generation. בעצם היכולת ליצור קריינות ממש ממש איכותית. בואו נראה רגע איך הדבר הזה קורה. אז זה ממשק יצירת השמה של גוגל AI Studio, ובעצם יש לנו פה איזושהי הבניה, איזושהי הדגמה, זאת אומרת, אם עכשיו הייתי משתמש ב-API, שזה בגדול איך שתוכנות מדברות אחת עם השנייה, אם אני עכשיו מצ'טבוט חיצוני שהיה מבוסס על המחולל שמה, מחולל קריינות של גוגל, הייתי רוצה ליצור קריינות, אז הם מסבירים לי איך הייתי צריך בעצם לכתוב את הטקסט כדי לקבל את הקריינות. אז יש לי פה בעצם את ההנחיה לאיך להקריא את הטקסט, אז הוא אומר, קרא בקול חמים ונעים, ואז רשום לי בעצם ספיקר 1, זאת אומרת דובר אחת ומה הוא אומר, ודובר שני ומה הוא אומר. עכשיו יש לנו פה בעצם את הדבר הזה מפורק, אוקיי? כאן זה בעצם רק איזושהי דוגמה לאיך הדבר הזה צריך לעשות כשמשתמשים בממשק שרק שולח את הפקודות. פה יש לנו בעצם את הממשק הזה בעצמנו, אז אני יכול כאן בעצם לשנות את הטקסט, והוא מקבל מעולה גם טקסט בעברית. עכשיו, באזור של הסקריפט בילדר, בעצם אנחנו ממש בונים את התסריט שלנו, זאת אומרת, איך השיחה שלנו תשמע. עכשיו, מעבר ליצירת קריינות רגילה, פה אנחנו ממש יכולים ליצור דו-שיח בין שתי דמויות ואפילו יותר. אז בעצם בחלק הזה אנחנו נותנים איזשהם הנחיות, איך אנחנו רוצים שזה יישמע, למשל מקצועי, קר, חם, מהיר, כל מיני דברים כאלה. עכשיו אני לא אגע בזה, רשום פה קרא בטון נעים ומברך, פשוט אשנה פה את הטקסט. עכשיו אפשר גם להזין טקסטים בעברית, זה עובד לא רע. אז הדובר הראשון, ספיקר 1, יגיד שלום, אני קורא הטקסטים של גוגל, והדובר השני יענה לו, וואו איזה יופי אתה קורא, תכלס גם אני קריין טקסטים של גוגל. אפשר להוסיף פה בעצם להמשיך את השיחה שלנו. עכשיו אני אעצור את זה כאן, זה נראה לי סבבה. אפשר פה בעצם להפוך את זה לפודקאסט, ואני כבר אתחיל בעצם להריץ את זה כאן ברן. אוקיי, עכשיו בינתיים שזה יוצר, בוא נראה איזה עוד אפשרויות יש לנו. יש לנו פה בצד את האפשרות לבחור בין המודלים השונים של הקריינות. אפשר פה לבחור האם זה קורא יחיד, כאן סינגל ספיקר או בעצם דו שיח. אפשר פה לבחור את הטמפרטורה של המודל, אנחנו כבר יודעים מה זה טמפרטורה, ופה בעצם אנחנו יכולים להגדיר את הקולות. אוקיי, אז יש לי פה בעצם את ספיקר אחד, ואני יכול לבחור גם לתת לו שם אם אני רוצה, זה איזשהו דמות, ולבחור מי יהיה הקול, בעצם איזה קול יהיה לספיקר אחת, אותו הדבר לספיקר 2, ועכשיו אחרי שקיבלתי את התוצאה שלי, אני יכול בעצם פה לעשות 3 נקודות ולהוריד אותה, וגם להאזין לה. אז בסך הכל הקריינות פה היא לא רעה בכלל, ומה שמטריף זה שהדבר הזה הוא לגמרי חינמי. וכאן בעצם יש לנו את המחולל תמונות כמו שאמרנו, את המחולל וידאו שראינו, ויש לנו פה בעצם עוד מחולל תמונות שהוא טיפה שונה, אבל מה שעוד מגניב פה זה הדבר הזה שהוא בעצם מחולל מוזיקה בלייב. כן. מה שאני יכול לעשות פה זה בעצם לבחור כל מיני ז'אנרים שונים, אוקיי, צ'יל וייב, כל מיני, אם זה אומר לכם משהו, הז'אנרים המוזיקליים פה, בוסה נובה, באמת אפשר לבחור פה מה תהיה העוצמה של כל אחד מהז'אנרים האלה, ואני פשוט אלחץ כאן, הדבר הזה בעצם מתחיל להתנגן ברגע שאני לוחץ על הפליי, ותוך כדי בלייב אני יכול להנמיך ולהגביר פה חלק מהז'אנרים כדי ליצור איזשהו היתוך של הסגנונות האלה. זה גם ממש מגניב, זה יהיה קצת מורכב להדגים את זה עכשיו בלייב במדריך, אבל פשוט תבואו לפה, צחקו קצת עם הכפתורים ותלחצו על הפליי, זה סופר מגניב.
הדבר האחרון שיש לנו פה בצד זה הבילד, ופה בעצם אנחנו יכולים ליצור כל מיני אפליקציות, אוקיי? שבעצם מורכבות מכל היכולות האלה של גוגל. בוא רגע אחד נראה מה קורה פה. כרגע אני נמצא באזור של השואו-קייס, זאת אומרת ההדגמות של גוגל עצמם, ואתם יכולים לראות פה שהוא אומר לי בעצם מי המודל שעומד מאחורי האפליקציה הזו, אז במקרה הזה יש לנו את ג'מיני 2.5, המחולל תמונות וה-Live API. במקרה פה של ה-DJ, אז יש לי בעצם את המחולל סאונד שעכשיו ראינו, ועוד מחולל של מוזיקה. יש פה את האפליקציה של האזור חשיבה, שנמצא מאחוריה רק המודל של הג'מיני 2.5. אז בוא רגע ניכנס ונבין קצת יותר טוב מה זה אומר האפליקציות האלה. אני אלחץ על זה. ובעצם באזור השמאלי יש לי כאן איזשהו צ'אט עם בינה מלאכותית שבונה לי אפליקציות, אוקיי? זה סוג של וייב קודינג, גם על זה יש מדריך נפרד בעצם, היכולת שלנו לתכנת בעזרת כלי בינה מלאכותית. באזור האמצעי יש לי בעצם את הקוד שהמודל יצר, פה כבר יש לי אפליקציה בנויה, ובאזור הימני בפריוויו אני בעצם יכול לראות את התוצאה של האפליקציה. אתם יכולים לראות שהאפליקציה הזאת די מגניבה פה עם כל התמונות המרחפות האלה, ואני ממש יכול לחפש את התמונות, להפעיל פה את הרנטגן, ואז אני יכול ממש לראות את הפרומפטים שיצרו אותם. בקיצור, זה ממש מטורף. עכשיו, אתם יכולים פה גם להעתיק את האפליקציה הזו כדי לעשות ממנה איזשהו רימקס. אפשר להוריד את הקוד של האפליקציה, לעשות לה דיפלוי, זאת אומרת לפרוס אותה. כרגע אנחנו רק באיזשהו, נקרא לזה מאחורי הקלעים, או איזשהו מקום להרצה של האב טיפוס של האפליקציה, אז בדיפלוי אנחנו ממש יכולים לפרוס אותה כדי שנוכל להריץ אותה, לשתף את האפליקציה. זה סופר מגניב. בוא רגע אחד נחזור לממשק המקורי, אני חוזר לבילד, ואני יכול פה פשוט להתחיל ולהגיד למחולל אפליקציות פה איזה אפליקציה אני רוצה ליצור. אוקיי? אני יכול גם לעשות פה start from a template. יש לי פה בעצם את ה-Your Apps, האפליקציות שאני כבר יצרתי, עכשיו זה חשבון חדש, אז אין פה אפליקציות. Recent Apps, האפליקציות שהשתמשתי בהן לאחרונה, ואני אתחיל פה מ-start from a template. אוקיי, אז כשאני לוחץ על start from a template, יש לי פה כל מיני אזורים של מה בא לי לעשות בעצם, מאיפה אני רוצה להתחיל. אז אני יכול ללכת למשל לבחור פה את הלייב, אנחנו כבר ראינו פה את הדברים של הלייב, ועכשיו אני פשוט יכול להגיד לו, למחולל תמונות שלי, צור לי אפליקציה לשיחות לייב כהכנה לרעיונות עבודה בתחום הסייבר, ואני אשלח את הפרומפט שלי. עכשיו בעצם מה שקורה זה שהמודל פה שיוצר את האפליקציות, הקוד אסיסטנט בעצם מתחיל לחשוב, הוא מתחיל ליצור את האפליקציה. אני יכול ללחוץ כאן בעצם כדי לראות את תהליך החשיבה של הקוד אסיסטנט, של הכותב אפליקציות של גוגל, ואתם יכולים לראות שהוא עדיין חושב, אז בואו ניתן לו רגע אחד. מה שמגניב פה זה שתוך כדי שהמודל עובד, אתם יכולים לראות שהוא סיים בעצם את התהליך חשיבה שלו, הוא חשב 72 שניות, והוא בעצם מסביר לי מה הוא יעשה. הוא עושה את ההסבר הזה באנגלית, אבל הוא לגמרי מבין את הפרומפטים שלנו גם בעברית, והוא בעצם תוך כדי השיחה איתי, אתם יכולתם לראות איך הוא ממש מריץ ויוצר לי פה את האפליקציה. עכשיו בעצם קיבלתי פה, אני יכול לראות כאן את כל הקוד של האפליקציה. עכשיו, אם זה מפחיד אתכם, הכל טוב, אפשר פשוט לא להיכנס לכל החלק הזה כמובן. וכאן אני יכול לראות את הפריוויו, אתם יכולים לראות שהוא כבר ייצב את הממשק צ'אט של האפליקציה, והוא ממש הכין אותה בעצם, הנה המראיין של הרעיון עבודה, שואל אותי, הלו, תודה רבה שאתה מצטרף אלינו היום, והוא ממש התחיל לבנות פה את האפליקציה. כמובן שלבנות אפליקציות זה מורכב, וצריך להשקיע בפרומפט, להבין טיפה בקוד, אבל הדבר הזה פשוט מטורף. אפשר גם להשתמש פה באפליקציות המוכנות ולעשות עליהם רימקסים, אפשר גם להתחיל מאפס ורק להגיד לו, אוקיי, תבנה לי עכשיו איזשהו אתר, משהו צבעוני ויפה. ועכשיו בעצם הממשק הזה, האפליקציה שיש לי כאן, אני יכול להגדיל אותה רגע, כדי שהיא תהיה על כל המסך, היא ממש חיה, ואני אומר לו, אני יכול ממש להתכתב, היי, מה קורה? ואתם יכולים לראות שהוא ממש עונה לי, זאת אומרת, האפליקציה הזאת היא פעילה, היא מחוברת. כמובן שאם אני עכשיו ארצה ממש להריץ אותה, אני צריך לעשות פה את הדיפלוי הזה, אוקיי? אני צריך לפרוס אותה בענן של גוגל. זה התחלה ממש טובה, זה דרך מעולה להתחיל גם לקבל רעיונות, זה דרך ממש טובה ככה להתחיל מהר, לעשות איזשהו סקיצה לאפליקציה שאתם רוצים ליצור.
זה פשוט מטורף. אני מצרף לכם קישור פה בתיאור הסרטון, דרכו גם תוכלו להגיע לכל הערוצים שבהם אני משתף חדשות ומדריכים על בינה מלאכותית, וגם אם אתם רוצים להזמין ממני מדריך, סדנה או קורס, תוכלו ליצור איתי קשר ישירות באותו הקישור. אתם גם מוזמנים להגיב פה על הסרטון על מה עוד הייתם רוצים שאני אצור מדריכים. בסך הכל יש לנו פה ממשק עם מלא יכולות ובעיקר שימוש חינמי מטורף לגמרי. בעצם ה-AI Studio זה מקום להבין יותר טוב את המודלים, להתנסות בהם ולפתח עליהם, אבל גם אם אתם מפתחים וגם אם לא, יש המון דברים שימושיים שאפשר לעשות עם הגוגל סטודיו. זה הכל המדריך הזה, אני מאוד מקווה שנהנתם והחכמתם, ואנחנו נתראה במדריך הבא. ביי!